היי חברים, היום נשחק ברול סטארס. היום יש לי פה קלפים של ברול, ואיזה קלף שיצא זה הדמות שנשחק איתה, אלא אם כן יצא דמות שאין לנו, אז נחליף קלפים אם יצא איתה. טוב, בואו נתחיל, יאללה, אני מושך קלף, בואו נראה מה יצא לי חברים. ויוצא לי את בול. אוקיי חברים, אני אשחק עם בול, בואו נראה מה איתה ישחק. קולט, סבבה. יאללה חברים, בואו נתחיל. אפשר גם להכניס סקין. אוקיי. טוב חברים, בגלל שיצא לנו בלי סקין, אני חושב בכלל שאין סקינים, אז נצטרך לשחק רגיל. יאללה איתי, בואו נתחיל. יאללה. טוב חברים, התחלנו. יאללה. איתי, אתה טוב מכל. טוב חברים, אין לי אינטרנט, אז אני אתחבר ואחזור אליכם. טוב חברים, התחברתי לאינטרנט. אני מת. אוי ואבוי. יש פה אש בשיחים, כי הוא כאן, הוא פה. טוב, אין לי וי-פיי, אני אתחבר שוב פעם. טוב חברים, התחברתי. ניצחנו חברים! יאללה! אוקיי, יאללה, ניצחנו. אם אנחנו מפסידים אז אסור לנו להכניס את הדמויות. טוב חברים, אני שנייה אתחבר לווי-פיי שוב פעם ואני אחזור אליכם. טוב חברים, חיברתי אותי לווי-פיי, עכשיו בואו נוציא קלף. יאללה איתי, הפעם אתה תוצא ראשון. ונצא לאיתי, טרה. תראה לה מקומי. טרה, ועכשיו בואו נראה מה לי יצא. יצא לי ניטה, יצא לי ניטה. יצא לי ניטה חברים. יאללה בואו נשחק. אבל אין לי את הסקין הזה של ניטה, כי אין כזה בכלל סקין. תסתכלו, תביא את ניטה? לא אפשר. אין בכלל את הסקין הזה שיצא. טוב, אז אני משחק עם פשוט עם הניטה הרגילה. רגע, ובול. אני רוצה להכריח את הסקין. טוב, יאללה. חברים, יש פה גם טוויקס. טוויסט. כן חברים, יש טוויקס. עכשיו, רק אם אנחנו מנצחים, אנחנו עוברים לזה הבא. אם אנחנו מפסידים, נשארים. יש לי הרבה סטיקרים לניטה, לא ידעתי את זה אפילו. מורטיס, פן. יופי, זה טוב, שים את הגדות, יופי, הנה לאון, אנחנו רואים לאון. לא, עכשיו הוא יכול להיות. מלא לאון פה. זהו 8 חיים חברים. 8 HP. יש פה ג'סי על 7, אימא'לה, מה זה? מה אנחנו עושים? תחאב אולטי. טוב חברים, בגלל שהפסדנו את המשחק הזה, נצטרך לשחק את המשחק. טוב, חברים, בואו נראה אם הפעם ננצח. לא אוהבת ניטה.
קרוב. אין, הם חלקים, אני לא יכול. אתם מאוד חלקה, אבל אין. נחכה לך. טוב חברים, הנה איתי חזר לחיים וניקח את המספר אותי. בואו נתחיל. שים. תראה, יש לך 3 כאלה. יש פה אנשים, ראיתי עכשיו מאיזה מישהו צץ. מורטיס ודינמייט. איי! אנחנו מוקפים. טוב, קח את זה. יאללה, יש לי קשה לך, אני יודע, ספייק. אוי, הרג אותי. לא, למה דיברתי? אני לא יודע, חברים. האם ניצחנו? לא מאמין, מקום שני חברים. טוב, נתחיל עוד משחק ואני אגיד לכם אנחנו מנצחים. טוב חברים, התחלנו. אני אעדכן אתכם בסוף אם ניצחנו או לא, כי אין לי כל כך הרבה וי-פיי. טוב חברים, הפסדנו מקום שלישי. בואו נתחיל עוד משחק. טוב חברים, ג'י בצ'אט חברים. ג'י. טוב חברים, בואו נעבור לקלף האחרון שלנו. יאללה. רגע, אני מוסיף את קלפים. אוקיי. טוב חברים, שמנו לב שיש קלף של מגה בוקס. אז אם יוצא מגה בוקס אפשר לשים איזה שחקן שרוצים. טוב חברים, יאללה. נו, אני בוחר קלף. טוב חברים, בואו נראה מה יצא לי. חברים, יצא לי את קרו, אבל בגלל שאין לי עדיין את קרו, אז איתי עומד לשחק עם קרו, ועכשיו איתי יצא. גם לאיתי אין קרו, אז מישהו אחר. ריקו, טוב חברים, יצא לי את ריקו. לא. יאללה חברים, עכשיו בואו נראה מה איתי יבחר. ניטה, יאללה. יאללה חברים, בואו נראה את המשחק. טוב חברים, התחל. אז ומה אם יוצא לכם אותו שחקן? מה, אני טוב עם ריקו. כן, אבל בואו נגיד אותו שחקן. אוקיי חברים, מה עשיתי? רגע, ומה יוצא לכם? ואין לי לקחת את השחקן הזה בשני. לא, כן, ואם גם לשני, מה שיוצא לנו עכשיו, אלא נראה לי יוצא קרוב וגם נקודם לא. אז אנחנו... רגע, מנור, אנחנו עדיין באמצע. חברים, נעדכן אתכם כשננצח או שנפסיד. טוב חברים, קרב מכריע, איתי נגד קרו. יצא לאיתי אותו ולרני אותו, תראי. יצא נגיד לרני אותו. ולאיתי אותו. לא, חברים, זה אומר שעושים עוד משחק. טוב חברים, הפסדנו, זה אומר שעוד משחק, ויש לי 2%. חברים, לחבר שלי יצא כוכב אגדי. חברים, הוא קיבל את נולה. מה זה סקין שלו? חברים, 1v1. יש לי 2% למצלמה. ג'יג'ו חברים. תראו, יש לי 2%, תראו, אני בשוק, אני בהלם. טוב חברים, אז ניצחנו את האתגר. הסרטון הזה לא יעלה עכשיו כי אני לא יכול, כי יש לי 1%. יאללה, ביי.